יש לנו רמח איברים ושיסה גידים. כשבן אדם נולד, אחרי כמה זמן הוא פותח עיניים, והוא מגלה אמא, ואז בא הזמן והוא מסתכל בראי, ואם יש על האף שלו לכלוך, הוא מנקה את הראי. הוא לא מודע בכלל שיש לו אף. ילדים שפתאום הם מתחילים קצת לגדול, ככה אתה רואה שהוא מסתכל על היד שלו, נושך, דופק עליה, הוא מגלה שיש לו יד. אנחנו לא מודעים לרוב האיברים שיש לנו, כמה תאים יש לנו, כמה המערכת הנפלאה הזאת שאני מזיז את היד, כמה שרירים אני מזיז, כמה תאים במוח עכשיו זזים שאני מזיז את היד, שאני פותח את הפה שאני מדבר, אין סוף. וכשבן אדם מתחיל להתבונן בפלא הזה שלי, אני לא מדבר אפילו על העולם כולו, האדם הוא עולם קטן. וואו, מאיפה זה בא הכל, מאיפה הוא צמח הכל? אנחנו שוכחים את זה הרבה פעם, אבל מדי פעם ופעם לזכור את זה, להתבונן בקורבן תודה שאנחנו צריכים כל הזמן להודות לקדוש ברוך הוא, ששום דבר לא מובן מאליו.